עכשיו אנחנו עכשיו ברכבל פצוף מנהרה. כיף לכם היום? כן. כן? מה אתם רוצים עוד לעשות? פיפי מהפחד. מה אתם רוצים עוד לעשות? וואו, תראו איזה גבוה אנחנו. עכשיו ברכבל. לא צריך יותר מזה, אנחנו בצוק מנרה. חולים למעלה. מה קורה עמוד? בכיף מאוד להיות פה. אחר כך נלך למגלשות, לעמוד שעתיים בתור. הנה, אנחנו פוגשים. אוי, תראה. אלה חזרים. כן. איזה גרמה. מה צריך שמישהו עבר לזרום לפילונים? יובל, אתה עושה סנפלינג מהצוק שמה? למה? מהקיר, אתה רוצה? לא, אתה לקיר לעשות סנפלינג? וקיר טיפוס, אתם רוצים? כן. כן? זה כבר. אני רוצה. זה לקיר שלנו, אמא. לא, זה לקיר של יובל. אתם תגדלו, עוד חצי שנה. מה, שמה? כן, יובל ירד שם על הצוק הזה. למעלה, למעלה, למעלה. הוא ירד על הקיר. יקשרו אותך ותרד עם חבלים על הקיר. אתה רוצה? אתה רוצה, יובל? מאוד. הוא התחרט. ואתם רוצות לבוא שם לג'יבורי? רגע, אמא, רגע. שם למעלה זה חס בקשת? כן. בלי פולים בזה. מה? אנחנו עוד עולים. חץ בקשת כאן. אז אני יש. לא משערים. אל תזיר. אני חושב שאני די טוב בקשת. אני לא חושב מישהו יוריד אותי. לשכנה של אבא, יש לשכנים של אבא. אתם רואים באיזה כובע אנחנו? ילדים, אתם רואים? כן. איזה יפה. אז הנה הוא אני כזה. כאילו אנחנו רואים את כל ארץ ישראל. זה כל ארץ ישראל, מה? מה? זה לא כל הרגע ישראל. נראה לי אני רואה את המלון. תראו. אני חושב אני רואה את המלון. איפה הוא? שם. אתה חושב? נגד את המלון? הנה, הגענו תכף. כן, הגענו לתחנה הראשונה. מה זה תחנה ראשונה? יש פה קומה, ואחר כך יש עוד למעלה על ראש ההר. עוד תחנה. יש פה כמה קליות ואטרקציות. פצוק מנרה. זהו, נתקענו. נתקענו? אוי, גלו. כן, נשארים פה כל היום. ייי. רוצות? מאיה תשאיר לנו סולו. מאיה תשאיר לנו סולו. מאיה תשאיר לנו סולו. כולנו כאחד. מאיה! שקט. תשאירי לנו, מאיה. מה קרה? נשארתי למעלה. יאללה, ביי בינתיים. סבבה, אתה רואה שזה לא...